לפני שבועיים עצרו עוד ילד, שזהו כולו בן 10 שנים. הוא היה יושב, יצא מבית ספר ולקח שתייה והוא שותה את השתייה. תפסו אותו ואמרו לו, אתמול אתה דחפת חייל, ולקחו אותו 4 שעות במעצר. הוא חתם על ערבות של 10,000 שקלים, ואבא שלו שילם 5,000 שקלים עד ששחררו אותו. בטור ברחוב שבו נמצאים חלק מבתי הספר של השכונה, באופן קבוע מג"ב מגיעים בבוקר, עומדים מחוץ לבתי הספר, ובגדול מחכים שיקרה משהו. הם יוצרים איזושהי פרובוקציה, בתקווה שאחד מהילדים יזרוק אבן, יגיד משהו לעברם שהם לא אוהבים, ואז הם מתחילים לראות גז מדמיע, רימוני הלם, כולל לתוך בתי ספר, היו כמה מקרים של אש חיה באוויר סביב בתי ספר. בגדול הם מחכים שתהיה להם איזשהו תירוץ להיכנס בתלמידים של בית ספר ולבצע מעצרים. אתה לא יכול להעלים אלימות באלימות. אין כזה דבר. גם המומחים לביטחון מודיעים בכך, אנחנו לא רוצים זריקות אבנים, אבל מדובר על מאות ילדים שנעצרים, חווים חוויות טראומטיות ונפלטים ממערכת החינוך. בסופו של דבר, אלה שנפלטים ממערכת החינוך, הנזק הוא של כולנו, וזה נזק בלתי הפיך. ראש העירייה בא אלינו ובא מפקד מחוז ירושלים במשטרה, והם הבטיחו שיפתרו את הבעיה הזאת, ואף אחד מהם ניסה כאילו לפתור את הבעיה. בגדול החוק בישראל לוקח מעצרים של קטינים באופן מאוד רציני ומנסה לשקם אותם. לעתים מאוד רחוקות באמת עוצרים אנשים ללילה במעצר, בדרך כלל מנסים לחשוב על חלופות מעצר. במקרה של מזרח העיר אנחנו מדברים על מצב שונה לחלוטין. התשובה הראשונה זה מעצר, כולל הערכות מעצר של ילדים לאורך זמן, הם מפסידים כמובן גם לימודים על זה, בגרויות, דברים מהסוג הזה, כשברור מאוד שהמטרה היא שונה. המטרה של מעצר ילדים במערב העיר זה שיקום של הילד, והמטרה במזרח העיר זה ענישה של הילד. אצלנו לא חוקרים ילד בלי ליווי של אף אחד, זה נותן פחד לילד ונותן עדות שקירה אפילו כדי לצאת משם. אנחנו קוראים לראש העיר, שאנחנו יודעים שאכפת לו מהנושאים האלה, שכפי שהוא דרש 1,000 תקנים לשוטרים, שידאג כעת גם לרווחה וידרוש את הפרויקט הזה של המעצר החלופי. לא ייתכן שילדים קטנים יהיו בתנאים בלתי אפשריים בבתי כלא. ההנחה המובלעת היא שבכוחו של הפרלמנט להוביל את העם שבחר בו לעבר עתיד טוב יותר. אבל מה אם המשטר שבמסגרתו פועל הפרלמנט אינו מקדם זכויות אדם, זכויות מיעוטים, שלום וביטחון? מה קורה כשההיגיון המרכזי של המשטר, שהפרלמנט הוא חלון הראווה שלו, מושתת על רעיונות ופרקטיקות גזעניות ואלימות מרגע הולדתו ובכל מהלך שנות קיומו? המשטר הישראלי, שקם על חורבות העם הפלסטיני, מיוסד על הרעיון הציוני בגרסה בן גוריונית, לפיה רק יהודים הם בעלי זכויות מלאות במדינת ישראל, המדינה היהודית. גם בתוך הציבור היהודי מתקיים מדרג פריבילגיות, אבל האפליה בין יהודים ללא יהודים, בין אם הם אזרחים או נתינים תחת כיבוש צבאי, היא יסוד עיקרי של המשטר. האפליה והדיכוי הממוסד של הפלסטינים על ידי ישראל, תואמת להגדרת פשע האפרטהייד בחוק הבינלאומי. משטר ממוסד של דיכוי שיטתי ושליטה של קבוצה גזעית אחת על אחרת. דומה שהגענו לרגע בו האזרחים עצמם, אפילו בעלי הפריבילגיה, היהודים, מכירים בכך ששלום אינו באופק של ישראל. מנהיגי הימין מכריזים על כך בגלוי כבר שנים ומציעים לנו לחיות במלחמה מתמדת. הכנסת אינה יכולה לשפר את המצב, אלא רק במקרה הטוב להאט את ההידרדרות לעבר המלחמה הבאה.
אינני טוען שכל חברי הכנסת אינם שווים דבר או מושחתים, כפי שמקובל לטעון ברשלנות, אלא שהם נתונים בסד המשטר שההיגיון שלו מנוגד עקרונית לדמוקרטיה שוויונית ולשלום. מה שנחוץ לנו זו פוליטיקה אחרת, חוץ פרלמנטרית, התארגנות אזרחית לשינוי המשטר. קריאה זו אינה ביטוי לייאוש מהפוליטיקה או לחיפוש מקלט בברלין. להפך, היא מבקשת להראות דרך אחרת שיש בה תקווה. חישבו למשל על העצירה, גם אם זמנית, של תוכנית הגירוש של הבדואים, התוכנית הקרויה על שם פראוור. היא נעצרה בזכות התארגנות עממית מסיבית של הבדואים ותומכיהם, על אפה וחמתה של הרשות המחוקקת. הכנסת מקדמת חוקים שאת חלקם נאלץ בגץ לבטל בשל חוקיותם. האופוזיציה הפנימית לחקיקה הזו, שולית, ולמעשה משמשת עלי תאנה למשחק הפרלמנטרי שמציג דמוקרטיה פורמלית לכל היותר. דרושה לנו השתתפות פוליטית אחרת, מחוץ לפרלמנט הציוני, כזו שתשפיע על עיצוב המשטר, שתתנגד למהותו כדי להחליפו. השתתפות בבחירות מחזקת את המשטר הנוכחי, ופוליטיקה מתנגדת בזמנים כאלה צריכה להשפיע עליו, לא להיות חלק ממנו. בסוף השבוע התקיים מפגש סולידריות בנגב בין יהודים לבדואים. המפגש התקיים בלקיה על רקע הריגת שני בדואים על ידי המשטרה בשבוע החולף. מה שהיה ברהט, הרגו ילד אחד, אחר כך נכנסו לתוך בית הקברות בהפגנתיות והרגו עוד אחד. אני מרגיש שהם צוחקים עלינו. איך אפשר היום שמיעוט, כמו המיעוט שאני משתייך אליו, יחיה בכבוד. אחד הנושאים שעלו במפגש היה החשש מאי הצבעתם של צעירות וצעירים בדואים החשים ניכור. אני כיהודי שאצביע בעד הרשימה המשותפת, והמשפחה שלי תצביע בעד הרשימה המשותפת, כאב לי שעמדתי לפני רבע שעה בפני נשים מאוד משכילות שאמרו לי, אנחנו לא נצביע בשום פנים ואופן בשביל שום דבר כאן. אין לי בעד מה להצביע במדינת ישראל. אין החרמת בחירות. כולם צריכים לתת את הקול שלהם למקום הנכון, למפלגה הנכונה, המפלגה הצודקת שרוצה לעשות שלום אמת. לא שלום על חשבוני. האימאם מוכן לומר... הקול הזה נשמע. אני אומר לאימאם, אני מנסה לשכנע את האימאם, האימאם אומר אנחנו לא מצביעים. אני מנסה לשכנע אותו, וכך תפקיד כל אחד מאיתנו להשפיע על כולם שילכו לקלפי. בוודאי, הוויכוחים האלה יום יום. הוויכוחים האלה בכל פינה. אבל לומר לא ולהרים ידיים, אז למה לצאת להפגנה? גם זה לא יעזור. אז למה ללחם נגד הריסת הבית שלך? גם זה לא יעזור. אז יצביעו כן או לא, החשש, לפחות במפגש בלקיה, נותר ללא מענה. איך מגיעים אל הצעירים? איך אתם מגיעים אל הצעירים? לא רק אל אלה שישבו בבית לפני כן, אלא גם אל אלה שעכשיו אומרים שנשב בבית. הצעירים, אני מניחה, חמים עלינו אולי עוד יותר מאשר המבוגרים. הקולות ששמענו פה היו קולות של צעירות, שאמרו, אנחנו לא רוצות ללכת להצביע. אם זה נדבק לצעירים, אז אנחנו בצרה גדולה. בגן הזה, הילדים מדברים בעברית ובערבית וחוגגים בו חגים של שלושת הדתות. הוא הוקם ביוזמת הורים יהודים וערבים ביפו, שביקשו כי ילדיהם ילמדו במסגרות משותפות, ללא מחיצות והפרדה. לאחר שנתיים של פעילות, עלה הצורך הטבעי במסגרת המשכית, הקמת בית ספר יהודי-ערבי. כמו עם הקמת הגנים, גם כאן נתקלו ההורים בהתנגדות העירייה. בעצם מה שאנחנו מבקשים זה דבר מאוד פשוט. אנחנו רוצים להמשיך עם ההצלחה שלנו, של גני הילדים הדו-לשוניים, ולפתוח בית ספר צומח שיממש את השאיפות שלנו לדו-קיום. אני חושבת שבית ספר דו-לשוני הוא הרבה הרבה יותר מאשר רק ללמוד את השפה. יש משהו ביכולת של ילדים לא להיות גזענים, שזה דבר נערץ ומקסים ושובה לב. אני חושבת שבאמת היכולת ללמוד את השפות אחד של השני, ומתוך מקום של כבוד והערכה ושוויון אמיתי. העירייה מצידה הציעה להורים להשתלב בבית ספר ממלכתי קיים,
במקום להקים בית ספר דו-לשוני. בשלב זה, הפתרון לא יתקבל בחיוב על ידי ההורים. הסיבה שאנחנו לא מעוניינים להירשם לבית ספר החלופי שאותו העירייה מציעה, מדובר בבית ספר במסלול עברי שבו המנהל לא מאפשר לערבים לדבר בערבית. לא, אנחנו רוצים לחנך את הילדים שלנו ללמוד גם את הערכים של היהודים וגם את הערכים שאנחנו לא רוצים לאבד את השפה שלנו, את הדת שלנו. מערכת עצמה היא מערכת שמעדיפה את העברית, שמעדיפה את היהודי, שמעדיפה את הסמלים היהודים, שנותנת כבוד לחגים היהודים. ואני חושבת שבאמת כילד ערבי ביפו לגדול בלי שהגן שלך והבית ספר שלך והמורה שלך מכבדת את הזהות שלך, את החגים שלך, את השפה שלך, זה חינוך לאפליה, זה חינוך לגזענות. כולנו עובדים בשביל הילדים שלנו, כולנו רוצים לחנך את הילדים שלנו. לכולנו יש אותם מטרות, לחנך את הילדים שלנו לעולם יותר טוב. והבית ספר הזה עונה על הדרישות שלנו. כעבור כמה ימים הגיעו הצדדים לפשרה. העירייה התחייבה כי בכיתות הדו-לשוניות בבית הספר הממלכתי ילמדו שתי מורות, ערבייה ויהודיה, ושלוח החגים יכלול את כל החגים של היהודים והערבים. נשים גרמניות, פלסטיניות וישראליות נפגשו בחודש שעבר בכנס שלום בברלין כדי ליצור שיתופי פעולה בין נשים וארגונים משני צידי הסכסוך. I think too we have some experiences of our history, so not to learn from the militarism, not to learn from the nationalism, not to learn from chauvinism in German history, but maybe to learn how we could look, have a look into the crimes of the First and Second World War and how to learn reconciliation, what was offered by the French and the British and Polish people to us, and how we as Women for Peace, West Berlin, West Germany, could try to cooperate. It is important to not only that the Germans are the moderators and the role of the moderators, but we have to bring in our experience. Our wall was broken. It is an experience I can bring here in. And I think share this experience of hope and of empowerment is maybe the main benefit of this conference. בכנס חשפו אנשים את העשייה שלהן ושל הארגונים מהן באו בכל הקשור לסיום הסכסוך. באמצעות קבוצות עבודה קטנות ומעורבות נוצרו מפגשים אישיים ובלתי אמצעיים בין אנשים. I meet Israeli women from left party and who support the peaceful solution and who call incubation, who call wall the separation wall, and I'm so happy that there is voices inside Israel think in this way. We found that there is someone care out of the conflict, so it will give us פעולות מחאה נגד הכיבוש ולקידום שלום עתידות להתקיים לקראת הבחירות ביוזמת אנשים שהשתתפו בכנס.